מדבר איתו, אומר לו, תגיד, אתה הגעת לאחדות? אתה הגעת לאחדות? כן. היה אחד אחר, היה אחד אחר שכל אחד שמדבר איתו, אומר לו, תגיד לי, ואתה מואר? אתה מואר? כמה אנשים. כן, היה אחד שלו. תגיד לי, ואתה מואר? עכשיו. הגעת? הגעת, הגעת. לא, ניסה מסיבות איך הוא כאילו מגיב, לא... כן, זה גם לא שהוא בכלל שואל אותו, הוא רק רוצה לדעת איך הוא מגיב. כאילו, זה לא מעניין, אתה שואל אותו. לא, אני רוצה לדעת איך הוא מגיב, כאילו, ואם אני יודע איך הוא מגיב, אז... אז מה? אז אתה יודע איך הוא מגיב, אבל זה אתה לך. אני משתעשע. בסדר, אז זה מתוך שעשוע. ואם תשתעשע אז, ולמה דווקא ככה? כי זה... אפשר. טוב, עכשיו אני שואל אותך, אתה שומע? למה אתה רוצה לדעת מה הרקע שלי? מה זה משנה? כי הייתי רוצה לדעת, התקראתי ברקע בחיפוש היבט והגעה לאחדות, כי הייתי רוצה לדעת, דרך מה בדיוק אני אצטרך לעבור. יפה. זה מה שאתה רוצה לדעת, דרך מה, אז אם יש לך שכל, מה אתה צריך לעשות? לשאול דרך מה אני אצטרך לעבור. אוקיי. למה אתה שואל מה הרקע? אני אתן לך דוגמה. אוקיי. עכשיו אתה... חי לפני 300 שנה, נגיד. אתה פתאום נכנס לבית של מישהו, אתה רואה אור. אתה אומר, מה זה? אתה אומר לך אור. עכשיו, מה אתה רוצה? אתה רוצה שיהיה לך גם אור בבית, נכון? כן. אז מה אתה עושה? אתה שואל אותו, תגיד לי איך המצאת את זה? או שאתה אומר לו, מה אני צריך לעשות? שיהיה לי גם כזה. יפה, כי מה אתה צריך לעשות שיהיה לך כזה? אני אומר, הנה פה במפעל, לך תקנה את הסים. אבל לא, אבל מה עשית? איך המצאת? מה, עכשיו תלך... גם שאלה מעניינת, אבל הוא אמר שהוא רוצה שיהיה לו, הוא רוצה, הוא אומר אני רוצה לדעת מה אני צריך לעבור. מי אמר שאתה צריך לעבור את מה שאני עברתי? אתן לך דוגמה, נגיד שאני מצאתי עכשיו, נגיד שאנחנו מחפשים פה בחדר משהו. ומצאתי שזה שם. עכשיו אתה רוצה את זה שם. עכשיו מה אתה צריך לעשות? לשאול אותי איפה זה? הנה שם, כך. אני אומר, מה אתה עברת? אני רוצה מה אתה עברת. אני חיפשתי שם ושם ושם. זה התפקיד של הבנדה לזה. להרגיש שהגיעה. תראה, אני אסביר לך, יש אנשים, זה הסיפור של הכתבים האותנטיים. כאילו, זה הכתבים האותנטיים, בקבלה זה לא סתם. זה לא פתאום, הנה, תוכל. לא, אתה רוצה לדעת מה היה, מה השמחה שלך, מי ישר. עכשיו תתחיל מההתחלה, מה הבנת? עכשיו תשים לב, תקשיב. אתה חכם ואתה יכול להיות יותר חכם. אם אתה יותר חכם, לא תהיה חכם. סתם, תקשיב, תרכז. קודם, בסיבוב הראשון, אמרת שאתה רוצה משהו, נכון? אמרת שאתה רוצה, ואז התברר שאתה לא באמת רוצה את זה. ואז התגלגלנו בזה, וזה בסוף הגענו למקום אחר. עכשיו, אני אמרתי לך בהתחלה, תגיד מה אתה רוצה. אל תלך איתי רוצה להקטין את עצמי, להגדיל את עצמי, מה אני רוצה, תכלס. עכשיו, מה אתה עושה? אתה יושב על הכיסא, אומר, אין לי מה הרקע שלך. אומר, למה אתה שואל? אני רוצה לדעת מה אני צריך לעבור. אז תשאל, תגיד לי, אליה, את מה אני צריך לעבור? אליה, מה אני צריך לעבור? רגע, אבל הבנת? עכשיו, אם אתה רוצה לקצר את הדרך, קח טיפ, אל תלך סחור סחור. מה עברת? מה אכפת לך מה עברת? כאילו, תלך תמיד תכלס, רגע. שנייה, קודם כל בעיקרון, תמיד תלך על הסוף. עכשיו, מה אתה רוצה? אז למה נתחיל מה הרקע שלי? מעניין אותי, זה גם מתוך סקרנות. למה זה מעניין אותך? מעניין אותך כמה סינים יש עכשיו בפקיסטן? לא. למה לא? זה לא מעניין אותך. למה זה מעניין אותך מה הרקע שלי? מה אכפת לך? זה משהו שקרוב אליי. מה? מה זה מעניין אותך? מעניין אותך עכשיו כמה חלקיקים, חלקיקי אטומים יש בכיסא שאתה יושב עליו, זה יותר קרוב אליך. מה זה מעניין אותך? מעניין אותך איפה קצרו את החולצה הזאת, את הפשטן, את הפשטן? לא. למה זה מעניין אותך? כי אתה חושב שאתה יכול להפיק מזה תועלת. זאת אומרת שזה לא מעניין אותך. מעניין אותך התועלת. אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה להתחיל? אז מה שאני רוצה, אני רוצה את התועלת ולהבין את הרקע שלך. אז תגיד, מה אתה רוצה בסוף? מה בסוף אתה רוצה? למה אתה רוצה? את האחדות. אתה רוצה את האחדות? כן. למה אתה רוצה את האחדות? אולי אין כזה. אולי אין דבר כזה. מה זה אחדות? מה זה אחדות? מה אתה רוצה? תסביר לי, מה אתה רוצה? אני רוצה או להגיע לאחדות או להיות בטוח בצורה מוחלטת שאין את זה. בקיצור, אני רוצה משהו מוחלט. למה? רגע, אז בנפרדות מוחלט אתה גם לוקח?
לא, כי את הנפרדות אני לא מבין. אז אני... אבל למה אתה מוחלט אתה רוצה? כן. למה אתה רוצה משהו מוחלט? אתה רוצה טיפ, תקשיב, תנסה להיות אותנטי. למה זה אותנטי? אמיתי. אל תעשה דאורינים, אני רוצה תאחדות, אני רוצה מוחלטות. מה זה הסיפורים האלה? מה, אחדות, נפרדות? מה אתה רוצה באמת? אתה מבין אותי? רגע, רגע, מה הבנת? צריך להפשיט הכל. להפשיט. זה הכל קשקושים, אני רוצה את האחדות. מה לך ולאחדות? מה הקשר ביניכם? מה זה אחדות? מה זה אחדות לך? טוב, השאלה אם רוצים תמיד באחדות. כן. כן, מה שאני רוצה זה פשוט... אוקיי, אז אני רוצה לדעת מה אני רוצה. למה אתה רוצה לדעת מה אתה רוצה? כי אז תוכל לא להשיג את זה. כן. אז אתה לא רוצה לדעת מה אתה רוצה. אני רוצה להשיג את מה שאני נכון. רוצה. כן, מההתחלה. אוקיי. אני לא זוכר את ההתחלה. מה? אני קוראים מאיפה שאתה רוצה להתחיל. בסדר. מה אתה רוצה? נתחיל מה זה, מה אתה רוצה? אוקיי, אני רוצה לדעת את הרקע שלך כדי לדעת את התועלת, כדי להפיק את התועלת.